הטבוע הזה נתפס במלכודת של דובים, ולפני מספר שבועות הגיע לבית חולים אחר באפו. נפגענו נזק לאורך כל כף של הרגל, כמו כף היד אצלנו, ב-390 מעלות עד לרמת העצם, ויש שם קריקה של כמה מהצבעות. היינו צריכים לטפל בפצע עצמו בהתחלה, כי הוא היה בסגרון לגמרי, כדי שתהיה רקמה בריאה יותר, ואז בעצם לעשות שיפלי אור כדי לשתות את זה. ובעצם אנחנו היום נפיתים את החבישה, אחרי שכבר אפילו נשאר את אור, ואנשים פותחים את ההיפנות שבערב, זהו עצמם. ושאיפה לשחרר אותו כמה קודם יותר מוקדם,